שלום וברכה, שמי רעות אשכנזי בגאב. אני עוסקת בצילום ואימון עסקי ואישי לנשים, משלבת את המצלמה יחד עם אימון לנשים לדימוי גוף ואהבה עצמית. היום אני הולכת לספר על המהפך שעשיתי ואיך הפכתי מסחירה לעצמאית תוך חצי שנה, באיזה שיטות וכלים השתמשתי, בכלים שיווקים שלמדתי פה ב-MBA באסטרטגיה ויזמות עסקית, שפשוט גרמו לי למהפך. רעות אשכנזי, צילום, לחוות לאהוב להצטלם. אני בת 31, אימא לאביב רפאל, נשואה, ובדרך עוד אחת, ממש בקרוב. מתרגשת לעמוד פה, כי עשיתי מהפך בחיים שלי, אני רואה את המרצים המדהימים שהיו פה, ויש כמה דברים שפשוט ניכרתם לנו בראש, שעד היום מלווים אותי, ובזכותם אני מצליחה. אז דבר ראשון, תודה לכם על ההזדמנות ועל הבמה, ממש שמחה. תודה. אני סיימתי פה שני תארים, תואר ראשון במימון ושוק ההון, השני באסטרטגיה ויזמות עסקית. עבדתי במגזר העסקי 10 שנים, עבדתי בחברת אשראי גדולה בתחום האשראי וניהול סיכונים, כלומר בת 31 אבל הספקתי, אז סבבה. בשלב מסוים, לפני שנתיים, ישבתי כאן באולם, יצאתי הביתה, הגעתי עם דמעות, אמרתי, טוב, אני עובדת בעבודה, 7-7, תקרת זכוכית, אומרים לי, את לא מתאימה לניהול, את רגישה מדי, לא מצליחה להתקדם, לא מצליחה ללמוד את כל מה שלימדתם אותנו, לא מצליחה. ואני עובדת המון שעות ומרוויחה יחסית מעט לשעות האלה. ואומרת, משהו חייב להשתנות פה. זה היה השלב שאמרתי לניסן בעלי, אני יודע על הבמה הזאת ואני אדבר, אני אעשה משהו משמעותי בחיים, לא יודעת מה, לא יודעת איך, אני אעשה את זה. אז התובנה הראשונה, אני עובדת המון שעות, עבודה שוחקת, ללא יכולת להשפיע. באמת, ניסיתי כל מיני כיוונים ולצאת מתחום אשראי לתחום של ייעוץ עסקי למשל, לא היה לי ניסיון מספיק כדי לעשות את המעבר הזה כסחירה. השני, אני רוצה להרוויח יותר, לנצל את הפוטנציאל שלי ולעבוד פחות זמן. יצאתי מצטיינת מהתואר, אבל מה קורה איתי? משהו מבוזבז. אז באמת החלטתי שאני הולכת להיות עצמאית, והדבר הראשון שהחלטתי זה דבר ראשון שמגיע לי. התהליך הפנימי שעברתי אמר, אני יכולה להיות יזמית, אני יכולה להקים עסק, אני יכולה להרוויח יותר, ובפחות זמן, הרבה פחות זמן. עכשיו, השינוי המהותי קרה באמת בחופשת הלידה שלי, ילדתי את אביב שנתיים וחצי, ופתאום אני רואה דבר ראשון, אני הולכת בבתי קפה, חופשת לידה, רואה אנשים מחוץ למשרד הכחול, יושבים, עושים עסקים, יושבים בלפטופים, אני אומרת, מה קורה? יש חיים בחוץ, מה קורה פה? אני גם רוצה חיים כאלה. דבר שני שקרה, כל החיים שלי התמודדתי עם בעיות בדימוי גוף ומשקל, באמת מאז שאני מכירה את עצמני מלאה, וכל הדיאטות האפשרויות ניסיתי, לא עבד. חופשת לידה משהו השתחרר, התחלתי לראות מול המראה, אמרתי יאללה, די נמאס לי, לא רוצה יותר להיאבק, רוצה לעשות שינוי, רוצה להרגיש טוב עם עצמי, להתלבש טוב, להרגיש טוב, ומזה התחלתי להתאמן, התחלתי לעשות פתאום לשמור גם על תזונה יותר בריאה, פתאום קרה איזשהו מהפך שהוא בריאותי ועצום בחיים שלי. בוא נראה שלא שכחתי. פה גם בחנתי מה התשוקות שלי ומה אני באמת אוהבת לעשות. והבנתי שצילום היה תמיד כלי שהשתמשתי בו, תמיד אהבתי לצלם, וגם הריפוי שלי עם עצמי בא תוך כדי צילום עצמי, ובאמת לראות עצמי מול המראה. הבנתי שיש פה משהו שאני רוצה לפתח ולגרום לעוד נשים, לעוד נערות, לעשות את אותה הדרך. אז בתהליך התמודדות הזה, ההתבוננות הזה, באמת פיתחתי גם אהבה עצמית. גם התחלתי לדבר על זה עם אנשים, התחלתי פתחתי קהילה מאוד מאוד גדולה ברשת, והתחלתי לדבר על זה. לא היה עוד כלום. התחלתי ללמוד NLP, אמרתי לעצמי, חסר לי איזה שהם כלים כדי לטפל בנפש של האדם. אם אני רוצה כלים לעבוד עם נערות בסיכון, ויש לי מטרה לעשות סדנאות והרצאות, ולעמוד על במה, היה לי פחד במה מטורף, אני עכשיו כאילו רעדתי בערך 5 דקות רועדת, פחד במה מטורף, אני צריכה לעשות תהליך עם עצמי. אז הלכתי, למדתי אימון אישי, ואז יצרתי מסע מול המצלמה שגורם לנשים פשוט לעבור מהפך דרך המצלמה ודרך אימון אישי ביחד. כלומר, בניגוד לרק צילום ורק צילום נשים, לעשות איזשהו תהליך מול המצלמה שהוא לא פוטותרפיה. זו שיטה שלי שאני יצרתי, אני פיתחתי. ועכשיו צריך למכור אותה, כי צריך לחנך שוק למשהו שלא מכירים בכלל. אז למדתי גם שיווק דיגיטלי, כי אמרתי שזה כלי שאני חייבת לפתח יותר וללמוד, להתעמק. לקחתי מנטורים, יועצים עסקיים, התחלתי ללמוד כל מה שאני צריכה, ואז החלטתי, אני בונה תשתית שיווקית ומתפטרת. זהו, בניתי תוכנית שיווקית, לא היה שום דבר עדיין. ההתמודדות עם הסביבה, להגיד להם, אני הולכת להיות עכשיו צלמת. מה? בתור אימא, איך את יכולה ללכת להיות צלמת? יש לך תואר שני, את מנהלת אנשים, לא חבל, עד ש10 שנים יש לך קביעות, נופש באילת וזה, אז תדעו, עזבתי, אבל בעלי עדיין עובד שם, אז אני נהנית מכל התנאים שיש בחברה הזאת, פה עכשיו, אז זה מעולה.
אז גם ניהלתי את הסיכונים כמו שצריך, והחלטתי לעשות את זה. עכשיו אני אדבר אתכם קצת על מקצועי, איך עשיתי את זה, איך בניתי את זה, ואיך לקחתי את הכלים שאתם לימדתם, ופשוט עפתי איתם קדימה. אז התהליך המקצועי, הדבר ראשון, עריכת מחקר שוק, לפני שנתיים, התחיל זרם שמדבר על אהבה עצמית, על לקבל את עצמנו כמו שאנחנו, לקבל את השונה, לאו דווקא שמן רזה, לקבל את השונה, פמיניזם, בואו נדאג לנשים, בואו נעשה התפתחות וניצור משהו חדש. קראתי ים מאמרים על דימוי גוף, על שינויים, על העולם, על זה שיש בובה פלאס סייז. עכשיו אתם רואים את זה בדיוק, שיש איזושהי התעוררות, אבל אני זיהיתי אותה אז, לפני שנתיים, על דמי. האתגר פה היה, אנשים לא מכירים את זה, אנשים מכירים צילומי משפחה, הם מכירים סמש דה קייק, הם מכירים ניובורן, לא מכירים מה זה צילומי נשיות, למה שאישה? בכלל, לפני שנתיים, תרשה לעצמה לשלם 2,000 שקל על צילומים, וזה מה שעולה היום, 2,000 שקלים בערך. למה לשלם את זה? אז זה היה באמת האתגר, להגיד שיש תהליך, והמצלמה, ועם המצלמה עוברים תהליך, וזה משהו אחר לגמרי, זה גם תמונות אחרות לגמרי. הבידול העסקי פה היה ממש ממש בולט כלפי חוץ. למה? כי בעצם התחלתי לשווק כל הזמן את המסרים האלה של אהבה עצמית, התבוננות, איך המצלמה. התחלתי לשווק ולפפם את זה לאט לאט, וגם בקהילות שלי. וכך גם שיש, אמרו לי, יש מלא צלמים, איך תצליחי? אני לא רגילה, אני מעבירה תהליכים, אני מאמנת אישית גם בין היתר. וכך נוצר משהו ממש שונה בשטח, ובאמת זה הביא להמון התעניינות, להמון סיקור, גם בתקשורת, כי פתאום יש משהו חדש שמישהי המציאה. רעות אשכנזי המציאה. תמיכה דיגיטלית. בלי, אני חושבת שהיום דיגיטל זה הדבר הבא. הקמתי קהילה נשית שהיום עונה מעל 3,000 נשים. היא נקראת פשוט לאהוב את עצמך. ושם יש אתגרי צילום, והכנתי קהל שלא היה מוכן להצטלם ולא מוכן לעמוד מול המצלמה ולהכיר בגוף ולראות אותו. התחלתי לעשות אתגרי צילום, למשל זוויות, אתגר שחור לבן, התחלתי לעודד נשים להצטלם, שמתי שם תכנים אימוניים, ואז בעצם יצרתי משפך שיווקי שבעצם הביא לי המון המון לקוחות. אגב, גודל הקהילה לא קובע, עוד מעט אני מדבר קצת על קהילות, הוא לא קובע, אלא המהות, כל הנשים שמוכנות לעשות תהליך ולעבור איתי משהו ומכירות אותי, והקהל מתחמם, הוא נהיה כאילו מכיר אותי יותר והוא רוצה לקנות ממני יותר. אז תוך חצי שנה, זה עבד, תוך חצי שנה כבר הרווחתי בערך את אותה משכורת כשכיר. זה מה שעבד כאילו במבחן התוצאה. זה תמונות ככה להשוויץ, בכיף. אתם רואים, זה לא סתם צילום, זה צילום קצת אחר. רואים קצת רגע שהם עוברות תהליך לפעמים של 4 שעות, לפעמים של כל חודש, לפעמים של כל שבוע, וזה פשוט תהליך מדהים. זה פרויקט שעשיתי, פרויקט צילומי Love My Body Project, שהגיע ממש לסיקור מטורף, כולל לאישה, כולל, עוד מעט אני אראה לכם, כולל מגזינים, כולל פותחים יום, תוכנית שלמה, 13 דקות על זה. מדהים. עכשיו קצת על המשפך השיווקי, תוך ניסוי וטעייה. הקורס של יזמות עסקית לא יוצא מהראש. לא חייבים לצאת עם מוצר מדהים או שירות שהוא מושלם, אפשר להתחיל ממשהו, ואז להשלים ותוך כדי הדרך לתקן, וזה לגמרי בסדר, זה היו התובנות שלי בהתחלה, ככה זרמתי, לאט לאט שיפרתי, הבנתי מה טוב, מה לא טוב, וזרמתי עם זה. בהתחלה מה שיווקתי? רק צילומים. ממש את המוצר היקר שיווקתי, ולאט לאט הבאתי אנשים לתוך הקהילה שלי, אלה שהצטלמו, הגיעו אליי. הבנתי שמשהו לא עובד פה, בקהילה יש הרבה יותר פוטנציאל. היום אולי אתם מכירים קהילות כמו ראו תקני לי, קהילה מעל 60,000 אנשים, קהילת צרכנות, של אפיליאט מרקטינג, שמה שהיא עושה שם ראות הזו, והיא מדהימה, היא מאתרת כל מיני ספקים, יבואנים, אלי אקספרס, אי-ביי, מוצאת מוצרים בזול, והיא מרוויחה על כל לינק שמישהו לוחץ וקונה, היא מרוויחה המון המון כסף. עוד דרך להרוויח מקהילה, קהילת עסקים, נשים מנהלות בתעשייה, אוקיי? פורום נשים בתעשייה, מי שמכיר, קבוצה של אלפי נשים, עם משרות בחירות, משאבינו שנמצאים שם, מתווכים בין משרות לבין מעבידים, בין אנשים שמוצאים משרות לבין משאבי אנוש, אוקיי? והם עושות את הכסף דרך קורסים בלינקדין, קורות חיים, דרך נגיד ארגונים שרוצים לפרסם שם משרות. יש בקהילות היום ובעידן הזה המון המון פרנסה וגם המון המון משמעות. אני עושה את זה והתחלתי בגלל משמעות. אז הפכתי את המשפך, משהו לא היה בסדר, והבנתי שגם לקוחות לא עוברים איתי תהליך של לקנות עוד ועוד ועוד דברים ממני, הם רק מגיעים לצילום ובורחים. ואני אומרת, אם היא כבר סומכת עליי, עברה איתי תהליך, אני מפסידה פה, מפסידה משהו מאוד מהותי. התחלתי לטפח את הקהילה יותר. ואז יצרתי משפך שהוא מאזול ליקר. קהילת דיגיטל, שזה בעצם הביזנס, זה מעל 3,000 נשים, היא לא עולה כסף, כולם יכולים להצטרף באהבה, בכיף, מקבלות ערך. מקושרות לרשימת דיבור כמובן במייל, שאפשר גם לדבר ולתת הטבות ומבצעים. ואז שם אני משווקת את ההרצאות, הרצאות של בין 20 ל-100 אנשים, מחיר
ממש זול, 50-70 שקלים של הרצאה, שם הם מכירות אותי יותר, פוגשות אותי בפועל, אני כאילו מעבירה את הקהילה, מהאופליין לאונליין, ואז הם פתאום מכירות את האדם שכותב, האדם שמעלה תכנים, ובאמת נקשרות יותר, ושם אני מוכרת סדנה, של בין 10 ל-20 נשים, שעלות בין 1,000 ל-2,000 שקלים, תלוי בסדנה ובמספר המפגשים, ואז כמובן שיש נשים שרוצות לבד, כי זה לא מספיק, ואז הן מגיעות למוצרים הפרטניים והיותר יקרים שלי. כך יצרתי, ממש תוך כדי זמן, בשנתיים האחרונות, את המשפך המדהים הזה. זה התובנה המרכזית, לא חייבים משהו מושלם. אפשר לצאת עם רעיון, עם מוצר שהוא סבבה, שירות שהוא מלא, השקעתי בתכנים, השקעתי באימון האישי, במחקר, המון, ואפשר לצאת לשוק. תוך כדי למדתי ותיקנתי. אז תודה לגיל, על זה ועל השיעור. עכשיו נעבור לאוהד, אסטרטגיה תאגידית. מינוף נכסי ליבה וניצול יתרון תחרותי. מה שקרה כתוצאה מהעבודה השיווקית והקמת הקהילות, אנשים התחילו לתעניין איך את עושה את זה, איך את כותבת, איך את יוצרת תמונות כאלה יפות ועושה ויזואל כזה יפה, אנחנו רוצים ללמוד ממך. התחילו לפנות מארגון נטוורקינג של נשים, פתאום ל-20 נשים, פתאום ממכללה כזאת, בואי תלמדי שיווק. פתאום אנחנו רוצים תהליך אישי ופרטני. והבנתי, אני גם אוהבת את זה. וגם יש פה המון המון כסף ופרנסה, אז אם הצילום הוא קצת ענף שהוא תנודתי, אני יכולה לחזק את זה עם עוד זרוע חזקה, וללמד עסקים לעשות את מה שאני עשיתי. ובחינם, לא שילמתי אף פעם ממומן, לא שילמתי כסף לפייסבוק עדיין, שאני אצטרך זה יקרה גם, אני מאמינה בזה. אבל אמרתי, יש פה משהו שאני חייבת לעבוד עליו. אז תוך עבודה שיווקית נכונה ומדויקת ברשת, היתרון הכי גדול שהיה לי, זה שבאמת השתמשתי בעקרונות של אייל מעוז של שיווק, שאומר, אין שיווק יחיד לכולם, צריכה לדבר לכל אחד לכאב ולצורך שלו, האישי. כל אחת שקוראת את הפוסט שלי צריכה להבין שאני מדברת אליה באופן אישי. עכשיו לא כולם, בהתחלה חשבתי שאני אדבר רק לכאן נשי, שמנות, מלאות, ממש ממש לא, לאט לאט הבנתי שכל אחת יש לה את הבעיות עם הדימוי גוף שלה, כל אחת רואה את עצמה אחרת, ולכל אחת יש מה לשפר. אז אני מדברת בעצם לכמה שיותר, וכל פוסט הוא בעצם, או משהו בפייסבוק, מדבר למישהי אחרת, לצורך אחר. וככה תפסתי כמה שיותר, והתחלתי לצמוח ממש ממש, ובגדול, עוד מעט אני אספר לכם על תוצאות. פיתוח שפה שיווקית ייחודית, כל אחד שקורא ורואה את התכנים שלי יודע שזו אני, זה המטרה, ואת יכולה לאהוב את עצמך יותר אם תגיעי אליי. זה אהבה עצמית, זה כאילו הדגל והחזון. יצירת מערכות יחסים עם הקהל. על ידי זה שאני בקהילה, חמה, אני יכולה לשאול שאלות, מה מעניין אתכם? אתם רוצות קורס עכשיו על דימוי גוף, אתם רוצות עכשיו לנתח תמונות ולעשות קורס עם צילום מעורב ביחד, ברגע שאנחנו קרובים לקהל, זה משהו שלמדנו בשינוי ארגונים, אפשר ממש לעשות התאמות לכל דבר, אפשר לשנות, אפשר לתקן, אפשר ללמוד תוך כדי הדרך, זה מאפשר גם ל-MVP לעבוד יותר טוב, כי אני בן אדם אחד, one business show, אני יכולה להקשיב, אני יכולה לתקן, אני יכולה להגיד שגם טעיתי, והכל בסדר, אפשר לשנות הכל. אז הקמתי זרוע עסקית חזקה, שהיום זה הזרוע היותר חזקה שלי, אגב, אני בחרתי להתמקצע בה, כי פתאום אני רואה פריחה של עסקים, אני רואה אנשים שמצליחים, ואני משכפלת בעצם את ההצלחה שלי, ופתאום אני מבינה שזה נותן לי הרבה יותר ריגוש. אז התחלתי להשקיע בזרוע הזו, שליווי עסקי הרצאות וסדנאות לעסקים, על נוכחות ברשת, שזה סוג של פתגם שאני אמצאת, לא יודעת מה, פשוט חשבתי יום אחד איך אני שונה מאחרים, אני לא יוצאת שווקית, אני מומחית לנוכחות ברשת, זה מה שהחלטתי, וניהול קהילות. אז כל מי שצריך נוכחות ברשת וניהול קהילות יודע שזה אני. זה לא יעוד שיווקי רגיל וזה לא יעוד עסקי רגיל. זה הבידול במקום הזה. המון המון פניות וזה רץ מפה לאוזן בעיקר, אני בקושי מפרסמת את זה. ונתמך, פתחתי עוד קהילה, אמרתי אוקיי, יש משפך אחד שעובד מעולה. נפתח עוד אחד. פגשתי אנשים, פוגשים אנשים ברשת, גם מעל 3,500 איש, שהיא בעצם עוסקת בתכנים על שיווק, היא פונה לעסקים, ימי פרסום לעסקים, נותנת פלטפורמה, וגם שם אני משווקת פשוט ההרצאות והסדנאות בתחום העסקי שלי. עכשיו ממש לאחרונה, פתחתי קורס שלם במכללת אור יהודה, שנותן ממש הסמכה לנוכחות ברשת, למושג שהמצאתי שזה מגניב, ונותן הכשרה, בעיקר נותן תמיכה לנשים ואימהות חד-הוריות, לצמוח ולהרוויח יותר ולהגדיל את ההכנסות שלהם. אני גם מלמדת במכללת תקשורת של אלון גל, כל מה שנוגע לעסקים ולזרוע העסקית שלהם. מדהים, מדהים, מדהים. אז התובנות המרכזיות. זה דבר ראשון, לזהות הטרנדי ולנבות קדימה. לראות מה הולך להיות הטרנד הבא, מה הדבר הבא, מה עובד ומה לא עובד. ולדעתי זה קריטי לכל עסק. אנשי אגם וגם, היום אני אומרת, בכבוד, אני גם צלמת, אני גם מאמנת, ואני גם מלמדת שיווק, הכל בסדר. פעם זה היה כאילו מילה גסה. זה היה מילה גסה להגיד שאני גם וגם וגם. אז מה את? מה הבידול שלך? מה האיכות שלך?
היום העולם החדש, ומי שמכיר את ליאור פרנקל והספרים שלו והפודקאסטים שלו, מדבר על העולם החדש שאפשר לעשות גם וגם ולעצור, וזה בסדר לעסוק במגוון מקצועות, וזה בסדר לפתוח את הראש ולעשות מה שאנחנו רוצים. כל הזמן למידה ועדכון, להיות בתנועה ולמידה, אני חושבת שזה מה שיגדיל את הסיכויים שלי להצלחה, וזה מה שגרם לצמיחה הגדולה הזו. להבין מה עובד ומה פחות, כל הזמן להיות עם יד על הדופק. כמובן שלא רשמתי על פסיכולוגיה חיובית, שכל הדרך צריך להיות עם אש ולחייך, ובאמת תמיד רציתי, אמרתי, אני הולכת להיות דינה דיר, אני לא נראית כמוך במשקל אמנם, ואז הבנתי, זה לא חייב לרדת במשקל בשביל זה, אפשר להתלבש יפה, אפשר לעשות שינוי, לעמוד על במות, אני אהיה דינה דיר, באמת תמיד אמרתי את זה. אז מגניב. אז ניהול קהילות ברשת ממש ממש אפשרי לעשות ולנהל קהילה שאתם אוהבים, לקדם אג'נדות שאתם אוהבים וגם להרוויח מזה בכל דרך אפשרית. ועבודה נכונה באמת מביאה לתוצאות מהירות, כתיבה אפקטיבית, ליצור מערכות יחסים עם הקהל. היום גם אני ממש לקראת סגירה בארגון גדול של ללמד אותו איך הוא יוצר קהילה פנים ארגונית בתוך הארגון, כדי ליצור באמת עובד מביא חבר ודברים טובים במשאבי האנוש, ובאמת ליצור איזושהי מערכת יחסים שונה שאין בארגונים היום, ולפעמים מפחדים ממנה גם בארגונים היום. אז זה ממש מגדיל, זה ללא עלות, ויש המון המון הזדמנויות ויחסי ציבור בהתאם. אז הגעתי ככה ליחס ללא עלויות, כל התחקירניות של רשת, פותחים יום, זה נמצאות בפייסבוק, מחפשות כל הזמן נושא שמעניין אותה משהו חדשני, מחפשות, מוצאות אותי בסלונה, מוצאות אותי בפייסבוק, מוצאות אותי בקבוצות, ואז הגעתי גם לעיתון ממון, איזושהי כתבה שכמובן שיווקתי בה את העסק וסיפרתי עליו. לפותחים יום, כתבה שהגיעה ל-13,000 צפיות, רק באינטרנט, כלומר גם בשידור חי, מזה באו 20 לקוחות שסגרו צילומים, תכפילו ב-2,000, אחלה פרנסה מאחלה יחד ללא עלות. כתבה בלאישה על כל השיטה עצמה, על הסיפור חיים שלי, מה הביא אותי לשם, ומה אני באמת עושה בפועל, איך יצרתי שיטה חדשה. כל מיני תמונות שלי של מודלים של פלאסה שהופיעו גם בחדשות, וגם כל כתבה על דימוי גוף, כל פעם שיש בובה של נייקי שמופיעה מזמינה אותי להתראיין באיזשהו מקום, כי פתאום הפכתי גם לאיזשהו מותג או מובילה בתחום של דימוי גוף, שזה הכי מדהים נראה לי, כאילו להיות גם משהו שאני מאמינה בו וגם משהו שעושה טוב לאחרים. אז תוך חצי שנה אני עזבתי את העבודה כשכירה, אני הקמתי קהל לקוחות גדול מאוד, קהילות שגדלו, קשרים עסקיים מאוד מאוד חזקים, המון המון שיתופי פעולה עם המון מוסדות, ארגונים, עמותות פנימיות, שזה הדבר הכי מדהים, המון התנדבויות גם שאני עושה, לא תשלום כי זה בוער בלב שלי. הצלחתי ליצור הכנסה משמעותית, ואני שמחה להגיד שהיום אני במצב שהכפלתי ושילשתי את ההכנסה שלי כשכירה, זה תוך כלום זמן, לא חשבתי אפילו שאני אוכל להגיע להיקפים האלה ולמקום הזה. אני עובדת 40% מהזמן, אני אוכל לישון צהריים, אני יכולה לקום ב-10, אני שונאת לקום מוקדם, אני הולכת למכון כושר, עכשיו כיף לי ללכת, וואלה, קמה ב-9, הולכת לשחייה. סבבה, זה לא היה בעבודה קודמת, למי היה כוח בכלל? פתאום כל נוצר שינוי כאילו ממש ממש מטורף, ואני גם רואה את הבן שלי. אחת הסיבות שעזבתי זה אני לא רואה את הבן שלי. עבדתי 7-7, מה אני רואה אותו שעה שאני חוזרת? אני רוצה להיות גם אמא. זה אחת ההחלטות הכי מהותיות שקיבלתי בחיים שלי. מינימום הצעות לעסק, אני לא השקעתי כסף בפרסום, לא משקיעה כסף כרגע בפרסום, אני כן מאמינה שבעתיד כשרוצים לצמוח כן צריך, שיש קורסים חדשים או דברים קצת יותר רציניים כן צריך להשקיע, אבל גם אפשרי בלי, אוקיי? ואני חושבת שהתובנה המרכזית שלי שאם אני הצלחתי, ישבתי פה ויצאתי כאילו עם דמעות, אז כולם יכולים פה, ולאו דווקא במסגרת ארגון, בכל מסגרת. זאת אומרת, שמענו הרבה אנשים שעשו צמיחות בתוך הארגונים שלהם, והיה לי חשוב להביא את המקום שגם אם אנחנו רוצים להצליח לבד אנחנו יכולים. פשוט נראה מה אנחנו אוהבים באמת, אבל מה התשוקה שלנו, ונתחיל לחקור ולפעול וללמוד כמה קורסים שצריך בשביל ללכת לכיוון הזה. וזהו, ואני מודה לכם ומתרגשת. וכיף לעמוד פה. תודה.